שלום וברוכים הבאים להדרכת אורחים של נקסט פלוס, הדרכה שהיא חלק מסט של הדרכות שנקרא Zero to Hero, ובעצם הרעיון בסט הדרכות הזה הוא להתמקד בגישה פרקטית יותר של הטמעה ופחות בתיאוריה. אז גם היום במסגרת הוובינר הזה אנחנו נעשה פרקטיקה, ומה נעשה היום? אנחנו נבנה תהליך עבודה ייצורי, נראה איך אנחנו עורכים אותו, מנתבים, טריגרים לוולידציה, להקים פריטים, בעצם ניגע כמעט בכל המודולים האפשריים בתוך נקסט פלוס. חייב להגיד שהסשן הזה נהדר למי שלא מכיר כמעט בכלל את המערכת ורוצה ללמוד קצת על עריכה בסיסית. כמובן שאת הדוגמה שתראו היום אפשר להשליך כמעט על כל פעילות אחרת, והיא נותנת אחלה בסיס ויסוד להמשיך ולהתקדם כעורך עצמאי. בכל מקרה, במידה ואם תרצו לקרוא עוד על מה שנראה היום, יש את כל החומרים בצורה מורחבת יותר לגבי המודולים והתיאוריה ואיך הם עובדים במאגר הידע שלנו, וכמובן המוטו שלנו זה לא להסס לפנות ל-CS, והגישה גם למאגר הידע וגם אלינו הוא דרך הצ'ופצ'יק הזה שנמצא אצלכם בסביבות. לחיצה עליו, לחיצה על הודעה חדשה, ואנחנו מתחילים לנהל שיח על הדברים, אז אתם מוזמנים. טוב, אז כמו שאמרנו, אנחנו הולכים לראות היום משהו, דוגמה פרקטית, איך אנחנו עושים הטמעה פרקטית של תהליך. אז תכירו את פרוד 1, קוביית מתכת עם שתי גומיות, מורכבת בגדול 3 פרקים, פרק הרכבה, פרק בדיקות איכות, ואחריו מגיע אריזה ותיוג. אני אשתף את הקובץ הזה, תלוי באיזה פלטפורמה אתם רואים את זה, אבל הקובץ הזה היא משותף, וכמובן תוכלו לעבור על הפרטים ועל התיק מוצר נקרא לזה, ובעצם להבין מה אני עושה. אני לא הולך להרחיב על זה יותר מדי במהלך הוובינר, פשוט כי אני רוצה שתראו את הפרקטיקה, וכמו שאמרתי, התיאוריה נמצאת ברשת. אנחנו כן נעבור שנייה אחת על התהליך, נראה רק מה אנחנו הולכים לעשות, נצלול ישר לתוך הפרקטיקה. אם אתם רואים את זה אונליין, תעצרו, תורידו את הקובץ, תעברו שנייה לתיק מוצר, תבינו איפה הטריקים שלנו ואיפה אנחנו הולכים, איפה הדברים שהיינו רוצים ליישם, או איך אתם הייתם מיישמים את זה, ותמשיכו את ההקלטה. אז כמו שאמרנו, המוצר שלנו פרוד 1 מורכב מ3 פרקים, הרכבה, בדיקות איכות, אריזה ותיוג. בוא שנייה נעבור על הפרקים בכזה 10,000 רגל. אז הוראות הרכבה מורכב, פרק הוראות הרכבה מורכב מ4 שלבים, יש לי את הכותרת, את התוכן בעצם, מה אני אמור לעשות בכל שלב, יש לי איזושהי מדיה שמצורפת לזה, הנה הבום של הפריטים איתם אני מרכיב, אני כבר רואה שפה יש לי דיווח מספרים סידוריים, ובואו נראה מה קורה בשלב הבא. השלב הבא בדיקות איכות, אם צריך לקלוט איזשהו טווח, אני רואה שיש לי עצירה במידה ואני לא בטווח, יש לי טופס, יש לי פה איזשהו תהליך ריוורק, ועוד הפעם טופס ללא עצירה. אז אנחנו נראה גם איך עושים את זה, ושלב אחרון, הכנת אריזה עם ההוראות וסגירה ותיוג עם ההוראות. נהדר. אז כמו שאמרנו, כדי להתחיל, אני אשתף אתכם במסך ואראה לכם איך אני מטמיע תהליך כזה בעצם בסביבה חלקה מאפס. אשתף את המסך השני שלי. ונתחיל. טוב, אז כדי להתחיל לערוך תהליך, הדבר הראשון שאני צריך לעשות הוא להיכנס למידול, תהליכי עבודה, כל התהליך. כאן נמצא בעצם את הטבלה שמכילה את כל התהליכים שנמצאים אצלי במערכת. יוצר פלוס, יצירת תהליך חדש, נקרא לו פרוד 1 וניצור תהליך. אוקיי, אני אחבר את המוצר רק בסוף, כי כרגע הייתי רוצה ליצור יותר את התוכן
של התהליך שלי. רק למי שלא מכיר, זו סביבת העריכה שלי. למעלה אני אראה מידע מנהלתי לגבי התהליך, מה השם שלו. במידה ואני רוצה להוסיף תיאור, אני יכול לרשום כאן תהליך ויראה למשתמש איך ידריך את עוד אחד. אני יכול להוסיף תמונה, אני יכול לבחור תבנית, ובסוף כמובן לשייך את המוצר. מה זה אומר? זה אומר שברגע שנרצה לפתוח פקודת עבודה, אנחנו נפתח פקודת עבודה על מוצר מסוים. ברגע שלמוצר הזה יש תהליך מקושר, אנחנו נפעיל אותו באמצעות המוצר הזה. קוביה של כרגע בעריכה במה תהליך העבודה משוחרר, זה תהליך חדש, לכן הוא לא משוחרר, אבל ההבדל ביניהם זה אנחנו יכולים לראות מה נמצא ברצפת הייצור, לעומת מה אנחנו עורכים כרגע. אוקיי, אז כדי להוסיף שלב חדש, שלב ראשון, אני צריך ללחוץ כאן על הפלוס והתווסף לי שלב. ניתן להוסיף שלב גם ידי דאבל קליק איפשהו על האזור האפור, וגם זה, הנה בבקשה, ייצור לי שלב. כדי למחוק שלב, אני אצטרך לבחור את השלב אותו אני רוצה למחוק, ללחוץ על Backspace ולאשר את המחיקה. ברגע שאני בוחר שלב, נפתח לי תפריט העריכה, שמבקש ממני להוסיף בעצם את התוכן. אז התוכן שלי בשלב הראשון הוא בעצם סביבת עבודה, נעשה copy-paste מהמצגת, אני יכול להגיע לתיאור, להעתיק ולקבל בעצם את המידע שלי כאן. אם אני ארצה להוסיף, ברגע שאני רוצה להוסיף מדיה, לחיצה על ה-upload, תוביל אותי לאשף הקבצים שלי, אני אוהב שהכל מסודר, לכן אני אוהב לשים את הדברים בתיקיות, אני אלחץ על חדש, אוסיף תיקייה שנקראת פרוד אחד, נס אליה, ואני אעלה לכאן את הקבצים, כמובן לוקח את זה ישירות מהמצגת, אז אני אעלה אותו לתיקייה. תמונה של השלב הראשון, לחיצה כפולה, ויש לי את הבייסיק לשלב ראשון, יש לי כותרת, יש לי תיאור, יש לי מדיה, גם כאן אני יכול לראות שיש לי אינדיקציה לזה, יש לי כאן מדיה, וזה השלב הראשון בגלל הספרה האחד. כדי לראות מה יצרתי, אני נלחץ על תצוגה מקדימה, מהשלב הראשון, מהשלב הנבחר כרגע אין לזה משמעות, נעשה מהשלב ראשון, וזה השלב. ברגע שהמשתמש שלי ילחץ על הבא, כרגע זה שלב אחד, הוא יחתום על השלב, אבי הירוק הזה זה חתימה, שימו לב ברגע שאני לוחץ, אני רואה על ידי מי זה לחתם, כמובן שבתצוגה מקדימה המידע לא נשמר, אבל זה סמלות טוב. אוקיי. נמשיך להוסיף את שאר השלבים, אבל בטכניקה קצת אחרת. אפשרות נוספת להוספת שלבים היא לעשות יבוא שלבים, ובזה אני הולך להשתמש. יבוא שלבים נותן לי מין טבלה כזאת, שאליה אני אוכל להעתיק את התוכן שלי, מתוך המצגת כמובן. אם דבר לי מדיה, יכלתי לצרף אותה כאן, אם היו לי שדות הייתי יכול לבחור את זה פה, אך כרגע אנחנו לא נעשה את זה, זה וובינר אחר, ונעשה הוספת שלבים לתהליך עבודה הזה, ואני מקבל את כל השלבים כבר מוכנים. כדי לחבר את שלב אחד לשאר התהליך, במקרה הספציפי הזה אני אעשה תצוגה מקדימה,
שימו לב, התהליך שלי לא ממשיך כי לא חיברתי אותו. כדי לחבר את התהליך, נמתח חץ מהשלב לשלב. אוקיי, בואו נראה מה יש לנו כאן. אז יש לי הכנת סביבת עבודה, יש לי מתיחת גומייה, יש לי דיווח מספרים, יש לי בדיקת גופים. בעצם כל התהליך שלי כאן. אז מתיחת גומייה שנייה. אחד נעלה את המדיות. מתיחת גומייה שנייה ודיווח מספרים סידוריים. כדי לדווח מספרים סידוריים, אני אבקש פה בקש מספרים סידוריים, וכדי לעשות חתימות, יש לי את אזור החתימות שלי בכל שלב. ברגע שאני פותח את תפריט החתימות שלי, הוא נותן לי כמה אופציות. האם לעשות את החתימות בסדר רציף, כלומר אני מחייב את המערכת לעקוף את הסדר שיופיע לי כאן, אפשר מספר חתימות על ידי אותו משתמש, המשמעות של זה היא בעצם, אם אני מכהן בכמה תפקידים, האם אני יכול לחתום לעצמי, כלומר יש לנו הזמנה מאוד גדולה על הקו, ופתאום אני, למרות שאני בקר איכות, אני עושה עבודה של מרכיב, האם אני יכול לחתום לעצמי בשם האיכות, במידה וכן, אפשר לסמן, במידה ולא, אנחנו יודעים לאכוף גם את זה. חתימות יכולות לבוא עם אישורים מיוחדים או בלי אישורים מיוחדים. לצורך העניין, כאן מנהל קו, זו דמות שעוברת איזושהי הסמכה, והחתימה שלו צריכה להיות מעוגנת באיזשהו סרטיפיקט. בשביל להוסיף את זה, אני צריך ליצור את ההסמכה במערכת, אנחנו נלך להגדרות, משתמשים, הסמכות. כן, ניתן לזה שם. קו, התיאור, שם, מי שמנהל את הקו. התוקף בעצם מדבר על האם התעודה הזאת היא צריכה להיות מחודשת או לא. דוגמה מאוד שכיחה עם מלגזנים, לפעמים מלגזנים צריכים לעבור איזה שהם הסמכות, עבוד בטיחות. בכל מקרה, במקרה שלנו, התפקיד הזה, ההסמכה הזאת מגיעה עם התפקיד, היא לא צריכה לעבור שום ולידציה, לכן התוקף שלה הוא 0, וגם כאן רשום לנו ש0 זה זמן בלתי מוגבל. אני נלחץ על הוספה ואני אקבל בעצם את ההסמכה מנהל קו בתוך רשימת ההסמכות שלי, אבל זה לא מספיק, אני צריך גם לציין מי חלק מההסמכה הזאת, כדי לצרף אנשים להסמכה, לחיצה על האיש, לחיצה על הפלוס, ואני יכול לצרף את המשתמשים של המערכת שרלוונטיים לזה. נעשה הוספה ונמשיך. כדי לחזור לתהליך, אני אחזור למידול, תהליכי עבודה, כל התהליכים, נחזור לעוד אחד, נעשה עריכה, ממשיכים דיווח, מספרים סידורים והחתמה, הגעתי לשלב החתימות, אני אאפשר על ידי אותו משתמש כדי שאני לא אחסום את עצמי, כמו שראיתי, אני כבר יותר מדי משתמשים במערכת, אז במקרה שלי אני מאפשר מספר חתימות על ידי אותו משתמש, מוסיף עוד חתימה שנקראת מנהל קו, והאישור שלו הוא מנהל קו. אוקיי, מה שאתם רואים כאן מאופרר, זה בעצם ניסיונות קודמים שלי, מכל מיני וובינרים אחרים, אבל אנחנו נבחר כמובן את מה שלא מאופרר, מנהל קו הזה. אוקיי, בואו נסמלץ, נעשה תצוגה מקדימה מהשלב הנבחר הפעם, אוקיי? שימו לב, אני מגיע ישר, אז קופץ לי הפופ-אפ של דיווח מספרים סידוריים כפי שנתבקשתי, כרגע אנחנו עושים את זה מתוך תהליך שלא פקודת עבודה, אז אני לא רואה כאן את כל עץ המוצר, אנחנו אוכפים את מוצר רק ברגע שהתהליך נמצא בתוך פקודת עבודה. אנחנו נראה את זה לקראת הסוף, ברגע שנתחיל להריץ את התהליך הזה כתהליך אמת. אוקיי, אז סגירה, וברגע שננסה לעשות הבא, יש לי גם דרישה להחתים עוד מנהל קו. אז השלב נחתם בידי אלכס, ומנהל הקו הוא גם אלכס, סגירה, ואני יכול להתקדם. יופי.
אני רואה שפספסתי פה. שלב מסוים, וזה בעצם מתיחת גומי הראשונה, אז אנחנו יכולים לראות שאם אני רוצה להוסיף עוד שלב, ניתקתי את החץ, אני נלחץ על הפלוס, וכבר יש לי שלב מקושר כדי לקשר את זה לשאר התהליך, כמובן, כמו שאמרתי, נמתוח את החץ מהשלב הקודם. כאן תהיה לנו מתיחת גומי הראשונה, אני קופץ רגע למצגת שלי, ואני עושה את הקופי פייסטינג, הבנתי, כדי שרוצים את זה, ניקח את זה. רגע, עושה לי פה בעיה ה-copy paste, שנייה. אוקיי, נעתיק את זה לתיאור. גם כאן אני אוסיף את המדיה הרלוונטית, הפעמתי לזה. ניגש לפה, אני אוריד את המדיה הזאת שהיא לא רלוונטית, היא של שלב 2, ונעלה את המדיה הרלוונטית לשלב 3. כאן אנימדיה זה בעצם הדיווח מספרים סידוריים. אוקיי, ממשיכים הלאה. סיימתי בעצם את פרק, בוא נעשה רגע תצוגה מקדימה, מהשלב הראשון, סיימתי את הפרק הראשון שלי, אז וידאתי שהעובד שלי מוודא שיש לו את כל התוכן, הנה הוא חותם לי על השלב, אוקיי? מתח את הגומיה השנייה, הראשונה, מתח את הגומיה השנייה, דיווח לי מספרים סידוריים, והחתים מנהל קו לאישור. עכשיו הוא מתקדם בעצם לבדיקת גופים זרים. לפני שאנחנו נעשה את זה, אני מאוד אוהב לחלק את התהליך שלי לפרקים, א' מבחינה אסתטית, וגם שבעיקר מבחינה אסתטית. אז כדי לעשות את זה, אני אוהב קודם כל לחלק ככה בצורת עמודים את התהליך שלי. אני רוצה שכרגע נדבר על פרקים. אני אסמן את 4 השלבים האלה שבעצם חלק מתהליך ההרכבה, והייתי רוצה לצרף אותם לפרק. מתחת לאזור הקבצים יש לי אזור ייעודי לפרקים. כדי ליצור פרק במערכת, אני נלחץ על עיפרון לכחול, יש לי פרק. חובה. ואריזה. 4 השלבים הראשונים אני מצרף לפרק הרכבה, 2 השלבים האחרים לפרק בדיקות, פרק אריזה. מה זה נותן לנו כמובן? א', אנחנו רואים אינדיקטור שהשלבים האלה שייכים לפרק מסוים, וברגע שאני אעשה את תצוגה מקדימה, קודם כל נקבל את הפלוס והמינוס כאן, סגירה, וכל התהליך מחולק לי בצורה הרבה יותר אסתטית ונעימה. יש לי יכולת לראות את פרק הרכבה שמכיל 4 שלבים, ואני רואה כמה מתוכם בוצעו, פרק בדיקות וכו'. אוקיי, אז סיימתי עם פרק הרכבה, נגיע לפרק בדיקות האיכות שלי. אז הבדיקה הראשונה שאני עושה היא בדיקת גופים זרים, שמבוצעת על ידי שקילת הפריט, יש לי פה את הטווח הרצוי שלי, ובמידה ויש לנו חריגה מהטווח, אנחנו צריכים לפתוח טופס חריגת איכות. אוקיי, אז יש לנו עצירה, בדרך כלל שיש לנו עצירה, זה אומר שאנחנו צריכים לסיים את התהליך. כלומר, בשלב הזה יש משהו שקורה שכמו שנאמר, עוצר לי את התהליך, ולכן אני צריך לעשות פיצול.
כלומר, אחרי בדיקת גופים זרים, התהליך שלי יכול ללכת לשתי כיוונים, אחד זה להיעצר, או להמשיך לבדיקה ויזואלית. לחיצה על הפלוס, פותחת לי שלב, שנקרא עצור ייצור, פתח טופס, וכאן יהיה פתח טופס איכות. אני אוסיף שדה שיהיה למשתמש איפה להזין, נבחר בשורת קלט, נבחר מספר, ההבדל בין מספר לטקסט זה יכול שלי לעשות מניפולציות. אחרי זה, עם מספרים כמובן אני יכול לעשות דברים כמו בין לבין, טווחים, משהו שאני לא יכול לעשות על שדות טקסטואליים, ודבר אחד חשוב זה לעשות אותו כשדה חובה. המשמעות של שדה חובה זה במידה ואין לי ערך, כלומר המשתמש לא הזין ערך בשדה, הוא לא יוכל לחתום על השלב. מתחת לזה, לשדה מספרי, אפשר להזין מינימום ומקסימום, זה מינימום ומקסימום מכניים אני קורא להם, כלומר אין לי יכולת להזין ערך. זו לא טבלת טולרנסים שאומרת אם אתה חורג מערך מסוים תעשה משהו, אלא זה פשוט למנוע הזנה של מספרים. אז אני יכול לקבוע לצורך העניין, אני יודע שהטווח שלי הוא בין 160 ל-140 גרם, כי זה 150 פלוס מינוס 10, ואני יודע שאני צריך את התשובה בגרמים, אז אני יכול פשוט להגביל שהמינימום יהיה 0, כי אני לא רוצה מספרים שליליים, זה בטוח לא הגיוני. והמקסימום שלי יהיה 1,500, אני רוצה למנוע טעויות הקלדה, אז ברגע שמישהו פה יבין לי פה 3,000, הוא יגיד שהי חבוב יש טעות, אי אפשר לעשות את זה. אז בגלל שזה משקל, הייתי עושה מינימום 0 ומקסימום 1,000, כי בסופו של דבר אנחנו כן רוצים למנוע טעויות הקלדה ולא לקבל את התוצאות האלה. בסופה. אוקיי, אז כרגע השלב שלי נראה כך, המשתמש שלי אמור להזין מספר, לוחץ על הבא, וכאן המערכת אמורה לקחת אותו לכיוון כלשהו. כדי לקבוע את התנאי על החצים, אנחנו נצטרך ללחוץ על החצים. דבר נוסף שקרה כאן, אני רוצה שנסתכל, הוא בעצם השבשבת הזאת. אחרי שלב בדיקת גופים זרים, אנחנו לא יודעים לאן המערכת תלך, ולהבדיל מהסיטואציה הקודמת שהייתה לנו, יש לנו פה את הפיצול. אז כדי לעצור ייצור, המשקל שלי צריך להיות לא בין 160. נעשה שמירה, וכאן אנחנו תמיד חייבים לתת את התנאי הנוכחי, כלומר כאשר משקל בין 40 60. בשלב הזה אני יוצא רגע והולך לבנות טופס איכות, גידול, טפסים, לבנות טופס מ-0, במצגת יש את השדות שצריכים להופיע בטופס חריגת איכות, במקרה שלנו יהיה מהות החריגה, יש לי כמה אופציות, לכן נעשה את זה בחירה מרשימה, אני אוסיף אופציה שזה יהיה, יש לי רק שתי אופציות, אז אני דווקא מעדיף לעשות כפתורי בחירה. משקל, או פיזי, חובה, בגלל שיש
ואנחנו מבקשים לתעד גם וגם זה. ואנחנו רוצים גם, אני רוצה לתת גם מקום לפרק. הערות נוספות. ואני לא עושה את זה שדה חובה, כי לא תמיד יש מידע רלוונטי נוסף. שמירה. אני יכול לראות את סוג המקדימה של הטופס שלי. אני יכול לבחור מי הגורם המטפל, מי יכול לראות בטופס, מי יכול ליצור טופס, אבל שוב, כל הדברים האלה נמצאים בוובינר אחר לחלוטין, ואני כמובן אבחר את הטופס הזה שינוהל על פי סטטוס, זה טופס חריגה, אני רוצה לדעת מה קורה עם החריגה הזאת, טופלה, לא טופלה וכולי, במידה והייתי רוצה לשנות את הסטטוסים, יש לי את מסך הסטטוסים, לשינוי. אוקיי. יש להגדיר שם לטופס, וזה יהיה איכות. חוזר לתהליך העבודה. אני טוב לרענן. חוזר לתוך תהליך העבודה שלי, ניתן גם לגשת דרך. אוקיי, פתח טופס איכות, אני יכול לשלב אותו על ידי הכנס, variables, טפסים, חריגת איכות, וזה יופיע לי פתיחת טופס חריגת איכות. יופי, אז את זה עשינו במידה והכל בסדר, עוברים לבדיקה ויזואלית. בדיקה ויזואלית כבר מכילה שתי שאלות. אוקיי, שאנחנו בעצם צריכים לוודא כי הגומיות נמצאות במקום, ולוודא שלא נמצאו פגמים פיזיים. אוקיי. אני הולך לעשות כיוון אנכי. אוקיי, במידה ולא צריך לפתוח טופס חריגת איכות, ואם יש לנו גומיות לא תקינות, לשלוח לריבורג. אוקיי, בסדר גמור. אז כאן אנחנו בעצם צריכים להוסיף עוד שלבים. חריגת נקרא לזה חריגות
חריגת איכות גומיות, ופה יהיה לי התהליך לתיקון בעצם. אני לא יודע מה לכתוב, אז אני יכול להיעזר ב-AI שלי, לכתוב לי תיקון של גומיה. נהדר, יש לי פה 3 כאלה, ואני גם הייתי רוצה, בגלל שזה יש לנו יש לי פה שלב שבעצם חוזר על עצמו, אז אני יכול לעשות Ctrl C, Ctrl V, אני אשכפל את השלב כבר עם הטופס שלי של החריגת איכות, אני אשנה את השם כי זה לא עוצר, אז זה יהיה רק פתח טופס, בלי לעצור את הייצור, וכמובן שלאחר מכן נתחבר לשלב. כעת עלינו להגדיר מה קורה בבדיקה הוויזואלית, הרי אחרי הבדיקה הוויזואלית יכול להיות שיהיה לי rework, נקרא לזה אפילו, יש לך להפעיל. כמובן שכאן יכול להגיע עוד הרבה שלבים, כן, זה רק מטעמי נוחות עשיתי את זה שלב אחד, אבל זה יכול להיות כמה שלבים שלמים של rework, ומה עושים, ואיזה מידע עושים וכו', זה יכול להיות גם חץ שיחזור לאחד השלבים הקודמים, אבל שוב, בגלל שאנחנו נמצאים בהדרכה, רציתי לראות את הדרך יותר קלה. אז עכשיו אנחנו צריכים להציב את התנאים, גם את זה נצטרך לפרק. בדיקות. אז את השלב הזה אני צריך להראות רק כאשר בשלב בדיקה ויזואלית, מיקום גומיות לא תקין, ואת השלב הזה אני צריך להראות רק כאשר, כלומר זה כשיש לי מיקום גומיות וזה כשיש לי איזשהו פגם פיזי. לכן נלך ל-rework, הכרת תהליך, לוגיקת הצגה הסתרה, כאשר מיקום גומיות שווה ללא תקין, נקבל אינדיקציה של השלב הזה יש 2, וכאן אנחנו נבחר ונעשה לוגיקת הצגה הסתרה, כאשר פיזיים שווה שמירה. מה זה אומר? זה אומר שכשאני נמצא בשלב הזה, זאת המקדימה, מבחינתי כרגע גם מבחינת המשתמש שלי הכל תקין, אבל אם אני אסמן שיש פגמים פיזיים ומיקום גומיות לא תקין, מערכת תיקח אותי ל-rework של חריגות, של חריגת איכות גומיות, לתיקון הגומיות שלי, אני אעשה הבא, ותיקח אותי לשלב של פתיחת טופס חריגת איכות. כאן נוכל לפתוח טופס חריגת איכות. שוב אנחנו בתצוגה מקדימה, לכן אנחנו בעצם לא פותחים את זה. ברגע שנעשה הבא, נתקדם לאריזה. נהדר, בהכנה ואריזה, גם כאן אני רואה את ההוראות שלי, אני אוהב תמיד בשלב בהכנת אריזה, לבקש שיתעדו לי את המצב לפני שהוא. אריזה, וזה חובה, כמו.
נהדר, בואו נראה את התהליך שלנו מההתחלה. אז יש לי את פרק הרכבה עם 4 שלבים, יש לי את פרק בדיקות, שאחרי בדיקת גופים זרים יכול ללכת לכמה כיוונים, יכול או אנחנו לא יודעים, וכרגע הוא מרכיב שלב אחד. אז בואו נתחיל. וידאתי גומיה הראשונה, עשיתי את מה שאני מתבקש, עשיתי את הגומיה השנייה, אני אדווח מספרים סידוריים, הסבא, המנהל קו יחתום, יעשה סגירה. בבדיקות שלי, בוא נגיד, ואני במקרה הספציפי הזה אני רוצה לעבור, 55, אין לי פגמים פיזיים, הכל תקין, אני מבקש לצלם פה לפני זה, סבבה, סגירה וטיוב, נראה כמו אחלה תהליך. הדבר האחרון שחסרנו זה רק בעצם לבנות את העץ מוצר לדיווח, את זה אנחנו עושים בפריטים. נזכיר שאת העצי מוצר שאנחנו צריכים לבנות מלמטה כלפי מעלה, אני אקפוץ רגע למצגת, אני אזכר איך קוראים. אז יש לי קודם כל מקד שנקרא RD, RDBND, יחידת מידת H, יצירה אוטומטית הכוונה אם אני נותן לה יצור, עם הסידורי שלה, מה שנקרא משיכה ידנית או לא, אנחנו נפעיל אותה. אבל בעצם אין לו צורך יצירה אוטומטית, כי הוא בעצם פריסטופ. אני לא התחשבות במלאי, ונעשה לו יצירה, נוסיף את המטל קיוב. יצירה, וברגע שניצור את הפרוד אחד שלנו, נוכל למטה לצרף בעצם את העץ מוצר, אז הוא מורכב לי משני הפריטים האלה. יד מוצר אחד ושני. יצירה, תהליך עבודה, כל התהליכים, אחד, עריכה, מוצר, מכת פרוד אחד, נפרסם את הגרסה, ויש לי תהליך מלא. בוא נראה מה זה אומר, זה אומר שכרגע אני יכול ללכת לעשות פקודת עבודה שלי, סיבת פקודת עבודה חדשה, של פקודת עבודה יהיה בדיקות, אחד, כמות אחת, גורמים מטפלים, אני יכול לבחור, אני אשים את עצמי בשביל הכיף. הבא, נראה את העץ מוצר שלי, כמו שאמרנו, רק במסגרת פקודת עבודה. הבא, ונשמור את פקודת העבודה. ברגע שאני הולך לעמוד הבית, קודם כל היא תופיע לי בפקודות העבודה שלי, או בפקודות עבודה, פקודות עבודה ייצור או שלי. אני נלחץ על NXT1, אני אראה את המכה, את מספר פקודת עבודה, בעצם נראה את כל הפרטים המנהלתיים, אני רואה שיש לי פה סשן חדש, אני יכול לראות את רשימת הזבד. ריצה על הפליי, תפעיל לי בעצם את הסשן, הנה הרוט קארד שלי,
דיווחתי שלב ראשון, תאריך כזה, אנחנו עכשיו כרגע כמובן מדווחים, זה כבר סשן. אנחנו מדווחים שלב שני, שלב שלישי, כאן אני נדרש לדווח מספרים סידוריים, אז המספר הסידורי של הקובייה הראשית היא בעצם אנחנו אומרים לו. נקרא לו והמטל קיוב אני אסתכל ואני אוכל לדווח בעצם שהוא היה 1, 2, 3, אני אעשה 8, וכמובן דיווחתי את העץ מוצר, אני אעשה הבא, אני אחתום לעצמי הפעם בתור שחתם, ואני רואה שאני המנהל הקו שחתם סגירה, משקל שלי הפעם יהיה תקין, יש פקנים פיזיים, גומיות לא תקין, הבא, פתחתי את חריגת גומיות, מתקן את הגומיות, חותם על תיקון גומיות, פתח טופס חריגת איכות. פתחתי טופס על המקט הזה, זה המספר הסידורי שלו, יש לי בעיית גם פיזי, חומרת החריגה. קל, אני צריך לצלם פה. היא תמונה, אז אנחנו נשים פה. צריך לצלם בעצם את החריגה עצמה, במידה בעלי הוראות נוספות, יכלתי לשמור. שומר, וממשיך הלאה. כאן יכול לראות שיש לי אינדיקטור על זה שנפתח לי טופס, גם כאן כמובן זה טופס מנוהל סטטוס, לכן אני לא אוכל לסגור את פקודת העבודה, עד שהטופס הזה לא יטופל. זה הבא, נצלם מוצר לפני אריזה, לא אוכל להתקדם, זה שדה חובה, גם כאן. נפתח מצלמה, נצלם. נעשה הבא, וגם עכשיו לא ניתן לי לסגור, כי יש לנו טופס חריגת איכות. המוצר הזה, נסגור את הטופס. אישור. ואני אחתום. כמובן כל הדבר פה מתועד בתוך דוח סשן. שבו ניתן לראות את כל הפרטים, כמובן את הסטטוס, כמה זמן, מספרים סידוריים, SBID שלי, מה השדות שהזנתי, מה הפעולות שעשיתי, ודיווח זמנים. אז עד כאן היה הוובינר הקצר שלנו לגבי איך מטמיעים תהליך בצורה פרקטית בתוך המערכת, תהליך ייצור, נגענו בהמון נקודות, אני מקווה שנהנתם עד הפעם הבאה.